שלום, ערב טוב, אני יונתן, אני מנכ"ל אמנסטי אינטרנשיונל כאן בישראל. מאוד מאוד כיף לראות את כולכם, את כולכן הערב. כיף לי במיוחד, לפני שאנחנו ניכנס לנושא הדיון הערב, שהוא לא נושא שהייתי מגדיר אותו ככיף, וגם לא את מה שאני הולך לדבר עליו עכשיו, אבל אני הולך לדבר על סיכום השנה. 2016, היום אמנסטי אינטרנשיונל הוציא דוח שסוקר את הפרות זכויות האדם ברחבי העולם במהלך השנה האחרונה, ולא שהתוכן כיף, אבל אני חושב שכולנו במהלך 2016 כבר הגענו לאמירה רק שתיגמר כבר השנה הזו, וכיף שנגמרה ושאפשר כבר לסכם אותה בדיעבד, לא ש-2017 בהחלט מתחילה ברגל ימין, אבל יש לקוות, עוד נשאר ממנה מספיק זמן להשתפר. זו הייתה שנה של המון, זהו הם או אנחנו. זו במידה רבה התמה שעסקנו בה כשהסתכלנו על השנה האחרונה. זה כמובן מתחיל בבחירה במנהיג העולם החופשי, אדם מיזוגן שהעיד על עצמו כמי שנוהג לתקוף נשים מינית. קסנופוב שהביע כוונה לפגוע במיעוטים ועכשיו מתחיל ליישם את המדיניות הזו, אדם שזכויות אדם זרות לו, שמתנגד להם, שתומך בעינויים, תומך בהגברת עונש המוות, מזלזל במחויבות הבינלאומית לפליטים ומבקשי מקלט, והוא בתפקיד שלכאורה היה אמור לשאת את דגל שמירה על זכויות אדם ברחבי העולם באופן לא פורמלי מתוקף תפקידו. אבל נעשה קצת זום אאוט מטראמפ באופן ספציפי, נדבר קצת על מה ראינו, מה הדוח שלנו סוקר, מה הדוח שלנו מוצא בשנה האחרונה, וקצת מספרים. פשעי מלחמה חמורים תועדו ב-23 מדינות ברחבי העולם, כולל ישראל. פעילי זכויות אדם נהרגו ב-22 מדינות, כולל ישראל. 36 מדינות החזירו פליטים באופן בלתי חוקי למדינות שבהן נשקפת להם סכנה, כולל ישראל. האיחוד האירופי, אירופה, המקום שממנו הרעיון של שמירה על זכויות פליטים, שבגלל הנסיבות הכל כך טרגיות במהלך המאה הקודמת, נוצר הרעיון של מחויבות וסולידריות בין אנשים לשמירה על זכויות אדם, ובפרט שמירה על פליטים, אותה אירופה עכשיו פועלת כדי לסגת מכל ההבנות הללו ולפגוע באנשים שנסים על נפשם בגלל שהעולם לא מתערב ולא עושה שום דבר. ואל מול כל אלה אנחנו עדים לקריסת מערכות שנועדו לגונן על זכויות אדם, ובראשן מועצת הביטחון של האום. 4 מחברותיו הקבועות, צרפת, רוסיה, בריטניה, ארצות הברית, תומכות ומעודדות הפרה של זכויות אדם. שיח האנחנו או הם הולך ומשתלט והופך משיח פופוליסטי, מנרטיב פופוליסטי, למדיניות פופוליסטית רשמית, מדיניות של זה אנחנו או הם, ואנחנו כמובן מתחילים לראות את זה עכשיו במדיניות בארצות הברית ובמקומות אחרים בעולם. דברים שמנהיגים בולטים אמרו בשנה האחרונה, אז נשיא ארצות הברית אמר במהלך הבחירות, הייתי מחזיר עינויים בתביעה, waterboarding, ושיטות עינויים גרועות הרבה יותר. תרזה מיי, ראשת ממשלת בריטניה, אמרה במהלך השנה האחרונה, עוד בתפקידה הקודם, שהאמנה האירופית לזכויות אדם לא מוסיפה לסגסוג שלנו כמדינה, והופכת אותנו לפחות בטוחים. רודריגו דוטרטה בפיליפינים אמר שהיטלר טבח ב3 מיליון יהודים בספירה שלו, עכשיו יש לנו כאן 3 מיליון מכורים לסמים ואני אשמח לטבוח בהם. נשיא טורקיה, רספ טאיפ ארדואן, אמר לדמוקרטיה, חירות ושלטון החוק אין יותר שום ערך. הוא טוען לעידנה דריתחה אחרי ניסיון ההפיכה, אבל זו אמירה משמעותית ומפחידה. נשיא אוגנדה, יואירי מוסבני, קרא לבית הדין הבינלאומי חבורה של אנשים חסרי תועלת, וזו אותה אוגנדה שישראל עכשיו שולחת אליה פליטים וטוענת שזו מדינה בטוחה. בנימין נתניהו, ראש ממשלתנו, אמר בין השאר, בין הרבה מאוד דברים שהוא אמר ועשה בשנה האחרונה, הוא אמר אנחנו צריכים להגן על עצמנו מפני חיות הטרף בסביבה שלנו.
אז מהעולם נעבור לישראל ודברים מרכזיים שהדוח אומר עלינו, על הממשלה שלנו שפועלת בשם כולנו. במהלך 2016 הרגו כוחות ישראלים אזרחים פלסטינים באופן בלתי חוקי, לרבות ילדים. עינוי עצירים ויחס בלתי הולם כלפיהם היה נפוץ, והאחראים זוכים לחסינות. ממשלת ישראל ממשיכה לקדם התנחלויות בלתי חוקיות, תוך ניסיון להכשיר חוקית במרכאות התנחלויות שנבנו על קרקע פרטית באופן רטרואקטיבי. ישראל הגבילה באופן חמור את חופש התנועה של פלסטינים והטילה מצור ועונש קולקטיבי על 1.9 מיליון אזרחים ברצועת עזה. וכפי שתראו בדוח הפעילות של הסניף, יש, אנחנו הפעם עשינו את זה דיגיטלי, יש גלויות בחוץ שאפשר לסרוק עם הטלפון ולהגיע לדוח הפעילות של הסניף שלנו. עבדנו הרבה על כל הדברים שמניתי עכשיו, וגם על פעולת תג המחיר שמבצעת הממשלה בחודשים האחרונים בהריסת בתי פלסטינים ברחבי ישראל כדרך לרצות את מתנחלי אמונה. עבדנו הרבה השנה גם על מדיניות אי קבלת בקשות מקלט מצד פליטים בישראל, והגענו להישגים נעים, לאו דווקא בכך שהבקשות מתקבלות, אבל הפוקוס הממשלתי, הפוקוס המשפטי עכשיו, יוצר הרבה מאוד לחץ על ישראל להיאלץ לקבל בקשות, ואנחנו נמשיך לעבוד על זה ובתקווה לנצח אחת ולתמיד את הנושא הספציפי הזה השנה. פוקוס מרכזי בעבודה שלנו, והוא גם הפוקוס המרכזי הערב, הוא מדיניות המאסר ללא משפט של ישראל, או שמה המכובס, מעצר מנהלי. מאות אנשים, בהם גם ילדים, מוחזקים כיום על ידי ישראל, כשהם נכלאים לתקופות ממושכות, ללא יכולת להגן על עצמם במשפט הוגן, ללא ידיעה במה הם מואשמים, וללא גישה לאורך דין. רבים מהם פעילי זכויות אדם ועיתונאים. בטח אחי, אני על זה. רגע. נושא הפאנל היום הוא מצג שווא, מערכת המשפט כחותמת גומי למעצר ללא משפט. אני מתכבד מאוד להזמין את מנחה הפאנל, העיתונאי ג'קי חורי, כתב הארץ לענייני ערבים ומנהל החדשות ורדיו השמס. טוב, ערב טוב לכולם, תודה על ההזמנה. בשבילי כאילו להגיע לי פה ומיד אחרי הרצאה, ואני ככה לגילוי הנאות, התקשרו אליי לפני איזה שבועיים מגלי צהל, ואמרו לי בוא תדבר על החברה הערבית מול מי שאמורים להיות עיתונאים בגלי צהל בשנים הקרובות. אז אני מגיע ישר משם ופשוט נתקלתי בדור צעיר שבכלל לדבר על המעצר המנהלי, זה נראה לי משהו שאני בכלל התחלתי לספר להם מה קורה בחברה הערבית, אז בשבילי היה צריך ככה להתמקד ולעבור ממש שינוי, אבל אני מרגיש את התהום, ממש את התהום מבחינת התפיסה, ששואלים אותי שאלה בכלל, למה אתה מגדיר את עצמך כפלסטיני? אתה בישראל, מה פתאום, מה יש לך ולפלסטינים? ואם אתה לא נגד ישראל, אז אתה בתנועה האסלאמית, מישהו ככה אמר לי. זאת אומרת, זה הפערים, אז אני מקווה שמפה נצא דווקא עם מסר אחר, והנושא מאוד כואב, ואני פשוט בדרך לכאן קיבלתי הודעה מעורך דין חלד זברקה, אני יודע מישהו, עכשיו מכירים אותו, שהעציר המנהלי ישן חדש, מוחמד אלקיק,
עובר עכשיו לבית חולים, בבית חולים של שבס ברמלה, הוא 15-16 יום בשביתת רעב, שזו השנייה שלו, ובעצם מנסים ככה לאט לאט להכניס את הנושא שלו שוב חזרה לתקשורת, כי התחושה שלי גם בתור עיתונאי, שכל עוד אין מי שיעשה זה משהו כמו שביתת רעב, וזה צריך להגיע לימים של ה-30-40 בכלל, אף אחד לא יודע מזה, אף אחד לא מספר על זה. למרות שבשנים האחרונות אני חייב להודות שיש הרבה ניסיונות, גם של אמניסטי, גם של הרבה עורכי דין וארגוני זכויות אדם, שמנסים להציף את הנושא הזה כמה שיותר, אבל כמו שאתם יודעים, לצערי ולצערכם, אני מקווה שזה לא נושא שהוא סקסי מבחינת התקשורת, לא נושא שמביא רייטינג, ולכן מעט מאוד אנשים מתעסקים עם זה, רק שזה מגיע ממש לקצה של הקצה, ואם אני מזכיר פה את הנושאים של מוחמד אלקיק ומוחמד אלן, שזה ממש היה בקצה, והפגנות וכל מיני פעילויות, אז זה קצת ככה דגדג לתקשורת אחרת, אף אחד לא שומע מזה, אף אחד לא מדבר על זה, וזה לא מעניין אף אחד. אז אני מקווה שמפה אולי נצא ככה מאיזה מסר לכולם, שזה מדובר בנושא מאוד כואב ונושא שחייבים לדבר עליו כל הזמן, אולי, אולי משהו ישתנה בעתיד. אז אני רוצה להזמין את חברי הפאנל כמובן, הסדר הוא לא חשוב. דוקטור אמיר פוקס, חוקר במכון הישראלי לדמוקרטיה, בבקשה. עורך דין סאוסן זייר, עורך דין בכירה במרכז עדאלה. עורך דין יונתן ליבני, פעיל חברתי, בבקשה, עורך דין, ועורך דין לאט סמל, בבקשה. טוב, אני אתחיל לך דווקא, עורך דין ליבני, אתה, אולי לא כולם יודעים, ואולי כן יודעים, היית שופט צבאי, וחתמת על לא מעט צווים, צווי מעצר מנהליים, גם שהגיעו אליך. שופטים לא חותמים על צווי מעצר. אז אישרת, נכון? אישרתי, כן, אוקיי, אבל ודאי לא חתם. טוב, בסדר, אל תתפוס אותי, אתה יודע, אנחנו... זה הבדל גדול. אישרת. אז בכל זאת, כשופט, אני אומר, שאתה יושב ככה, ומה מניע אותך? זה באמת הרגשת שאתה חותם את גומי, ומה ששר הביטחון אומר, אתה חייב לחתום, או באמת יש דברים שבשיקולים שלך, הוביל אותך לאשר דבר כזה? אני חושב שתמיד בכל מה שאני עושה, מה שעשיתי, מה שאני עושה היום, אני מקווה שאני תמיד מפעיל שיקול דעת. ואף פעם אף אחד לא אמר לי תעשה ככה או תעשה ככה או תעשה ככה. ואני חושב שאני נפלטתי מהמערכת כי הפעלתי יותר מדי שיקול דעת. וניסיתי עד כמה שאפשר, אני חושב שנתקלתי בזה יותר כשהייתי שופט שלא דן במעצרים, אלא שופט שדן במשפטים עצמם, שבו הייתי אומר לתובע, אני מצטער, אין ראיות, ואני יוציא את הבן אדם זכאי. והייתי אומר ככה בצחוק, אבל יש לכם דרך אחרת, אתם יכולים ברגע שהוא יוצא מהאולם שלי כאיש חופשי, אתם יכולים לעצור אותו במעצר מנהלי, אני זה כבר לא בתחום סמכותי. אז ניסיתי תמיד להפעיל שיקול דעת, לא תמיד הצלחתי. זה קשה, משום שהרבה פעמים, תראה, אני חושב שאולי הבעיה העיקרית זה האנומליה של המצב. משפט צבאי בכלל הוא קיים בשביל, במצב של מלחמה. אז הוא טוב בשביל שנתיים, שלוש, אולי ארבע, זה כבר הרבה. אנחנו נמצאים במצב הזה כבר למעלה מ-50 שנה. אין בעולם היסטורית שום מקרה ששלטון צבאי החזיק כל כך הרבה זמן. אבל אני רוצה שתכניס אותי דווקא לאותו רגע שאתה עם מדים, אתה איש צבא, אתה שופט צבאי, מביאים לך חומר מודיעיני, סודי, חסוי, ואתה אומר, טוב, מאושר. לא, זה לא הולך ככה. אתה לא מביא לך איזה חומר, אתה אומר, טוב, מאושר. אתה מנסה לראות מאחורי החומר הסודי הזה, לראות מהו החומר, מה סוג החומר, מי הבן אדם שאמר מה שאמר לו. זה בדרך כלל, בלי שאני מגלה שום דבר, זה בדרך כלל מבוסס על מישהו שאמר משהו. זה מודיעין, זה לא איזה מין... והיום הדברים הרבה יותר, איך הייתי אומר את זה... אין שם סודות מדינה. לא, אין סודות מדינה, זה היום גם הרבה יותר... השיטה של להביא חומר מודיעיני היום היא הרבה יותר פשוטה.
לא צריך להיות איזה מין, לסמוך רק מה שבן אדם אומרים. יש היום הקלטות, יש אלף ואחד שיטות. אז תמיד אני ניסיתי, אני לא אומר שהצלחתי בכל המקרים, אבל תמיד ניסיתי ואמרתי, אם הדברים שאתם מציגים בפניי הם נכונים, אז אני לא מאשר את זה, תעמידו את הבן אדם לדין. אז הנימוק היה, אבל אם אנחנו נעמיד לבן אדם לדין, אז יכול להיות שהמקור שהיה לנו יתחסל, אז יהיה לכם מקור אחר. עורך דין ליד סמל, כמה עורך דין לבני הוא דוגמה מייצגת? אני חושבת שהוא הייתה, אם הוא היה דוגמה מייצגת קלאסית, הוא לא היה פה היום, ולא היה מוזמן היום. אני חייב להיות האיש הרע, כולכם מסכימים, ואני חייב להיות הזה. ובאמת אני חושבת שהוא בלט בסרט שדיבר בדיוק על המשפט הצבאי, הוא בלט בכנות וביושרה וביכולת שלו לומר אשכרה מה באמת קורה שם בבתי משפט צבאיים. אבל מה קורה שם באמת? זה תמונת המצב. אנחנו יכולים לדבר על המון דברים, מיליון דברים, אני רק אומרת בנוגע למעצרים מנהליים. כן, נכון. אז א' נפריד, יש מעצרים מנהליים בשטחים בבתי משפט צבאיים, אבל זה לא נעדר גם מבתי משפט ישראלים. זאת אומרת, גם החוק הישראלי מאפשר מעצרים מנהליים, ואלה מתנהלים בדרך כלל בפני נשיא או סגן נשיא של בית משפט מחוזי, כל הדיונים האלה. אחר כך אני רוצה אפילו לקרוא איזה דוגמה של... יש עכשיו בחור אחד, אני חושב, מכפר קבול, שאני כתבתי עליו, אבל מבחינת הערבים בישראל זה מעט מדי. בוא נגיד, ביחס לפלסטינים. מעט, יחסי, יחסי, מעט, אבל זה קיים. אגב, כן? לא, בסדר, כולנו אופטימיים. אגב, יש גם, לא צריכים לשכוח שיש גם תושבי שטחים, יהודים, מתנחלים, שגם אותם פה ושם עוצרים במעצרים מנהליים או נותנים להם הגבלות מנהליות. ועוד משהו, מה שאנחנו עומדים לדבר עליו, אני חושבת, מה שנחשוף עכשיו, אותו חומר חסוי, החומר הסודי, שזה גם הנושא שלנו בעצם הערב, הלוואי והוא היה מיועד רק לאותם מעצרים מנהליים. אלא שמשתמשים בזה בכל מיני החלטות והגבלות, וכל המילה ביטחון מבוססת על מה שקרוי החומר החסוי שאי אפשר לגלות אותו. מה שנורא מעניין בשיטה הזאת, שאם אתה בא למשל לבית משפט עליון, אומרים לך, הסיבה היא החומר החסוי על משהו מנהלי לגמרי. למה אי אפשר לתת לאיש הזה לנסוע לחוץ לארץ, או להיכנס לישראל עם תושב שטחים, או למה אי אפשר לתת למשל לאיזה גברת שמגיעה, שעובדת בארגון בינלאומי ומגיעה לישראל, לא רוצים לתת לה להיכנס לישראל. אבל תמיד משתמשים בטענה שאנחנו לא רוצים לחשוף את המקור שלנו, כי יש פה חומר מדיני וזה יכול לסכן את המקור. יש חומר חסוי, נכון. אז כל ההחלטות המנהליות הללו מתקבלות בגיבוי של חומר חסוי. מעבר לזה יש המונים, עשרות, מאות, אולי אלפים כבר, של אנשים בהליכים של איחוד משפחות, או בהליכים של ניסיון לחיות חיי משפחה משותפים עם תושב שטחים או עם תושב ארץ אחרת, ולהכניס את בן הזוג לתוך ישראל, וחלק ניכר מהבקשות הללו נדחות שוב על טעמים כאלה של חומר חסוי. מה זה החומר החסוי? איך הוא עובד? אנחנו נרצה לדבר על זה, אבל אני אומרת, זה לא ההחלטה היחידה של מעצר מנהלי. הלוואי. לא, אבל השאלה שלי יותר ממוקדת. מבחינת השופטים, כמה באמת את רואה שהשופט, לא במקרה של עורך דין לבני, אבל לא, באמת יושב אומר... ככה ומאתגר את עצמו, לומר. או שהוא קורא מדפדף, מרפרף ואומר... הכלל הוא, במשפטים מנהליים שהמדינה מתגוננת בחומר חסוי שלא יכולה לחשוף אותו. אז יש מין ערוץ ביניים שהתהווה במשך השנים, ובית המשפט, החל מבית המשפט העליון ועד ערכאה הכי נמוכה, יאמר, הסנגור הנכבד, אם אתה לא רוצה שאני אסתכל בחומר החסוי, תדע לך שאני אניח שיש תקינות ההליך המנהלי, ואם משרד הפנים אומר שיש פה סיכון ביטחוני והוא מתבסס על החלטה של השבק שיש סיכון ביטחוני כלשהי, ואתה לא נותן לי לראות את החומר, אני חייב להניח שהשבק החליט באופן נכון והוגן, ואני חייב להניח שמשרד הפנים מאמץ את דעתו באופן נכון והוגן. כן. זאת הנחת התקינות המנהלית. ולכן אנחנו מצויים במלכודת, כי רוב החומר הזה, עוד מעט אנחנו נדבר על זה, זה חומר שאנחנו לא יכולים לראות אותו, לא יכולים לדעת, לא יכולים אפילו לפשפש ולחקור אודותיו. אי אפשר לתת אליבי, אם מישהו אומר באיזה מקור כנראה שמופיע בתנאי השופט, זה אומר בתאריך 15 במאי, האיש הזה הלך בראש הפגנה כך וכך. אבל הוא היה ב-15 במאי בכלל באמן, איך הוא יוכיח? הוא לא יודע שמדברים על 15 במאי.
אין אפילו הדבר האלמנטרי הזה של יכולת להוכיח. טוב, אז אני מציע שנמשיך עוד מעט. אורי, רק דבר אחד עוד, אם מותר, רק דבר אחד עוד, כי אתה שאלת על מהות השופטים. תראה, בישראל לפחות, לגבי השופטים, יש ניסיון למצוא אנשים שאתה לא יכול להדביק עליהם שלט. ניסיון. עכשיו נסים לקעקע את זה, אבל יש ניסיון. מי שהם שופטים צבאיים, הרבה פעמים הם אנשים שהם גרים בהתנחלויות אלו ואחרות, שלא הייתי אומר שהם חשודים באובייקטיביות שלהם. וקצת קשה כשמישהו גר באמונה ובמילואים הוא שופט זה בדיוק כמו ששופטים לנו כמה אנשים. אז זה קצת קשה להניח שהוא... המינהל האזרחי דואגים לפלסטינים כי הם גרים בהתנחלויות. סאוסן, אני דווקא לגבי האזרחים הערבים, לא יודע אם קצת ככה בדקת, אבל זה לא נושא שבוא נגיד מעסיק את האזרחים הערבים ביום יום, כי אולי עכשיו, אחרי הקטע עם התנועה האסלאמית, הפלג הצפוני, אני התחלתי ככה לרחרח ולשמוע שיש איזה חשש כזה, אבל אתם כמרכז משפטי גם עובד הרבה מול האזרחים הערבים, זה לא משהו שהוא מעסיק אתכם ביום יום, נכון? בוא נגיד, אנחנו עוקבים אחרי כל הנושא, כמובן שבדאגה, דאגה מאוד רבה שמחמירה עם, לא עם השנים, אלא עם הימים או עם החודשים, כי אנחנו כן רואים במיוחד בשנה האחרונה שהיו שניים, נדמה לי, שני צווים שיצאו נגד, שניים או שלושה צווים שיצאו כן, נגד אזרחים ערבים, ניסינו להתערב, אבל מכל מיני סיבות זה הועבר לאחר מכן לעורכי דין פרטיים אחרים, אבל כן, החשש הזה עדיין קיים. החשש הזה קיים לא רק בהקשר של המעצרים המנהליים, אלא בהקשר לשימוש בכל כלי שהוא עלול להיות מיושם ונאכף באופן שרירותי, בחסר תום, באופן כאילו שהוא חסר תום לב, ורק כדי להעניש או להטיל מין אימה. אנחנו רואים כאילו בחשש הזה מפני שימוש יתר, שהוא יותר, כאילו ניקח את זה, הוא יותר קיים לגבי פלסטינים מהגדה יותר כמובן. אבל מאשר, בוא נגיד בקרב האזרחים הערבים זה בלט, למשל עם העניין נכון. של אל-חיראק א-שבאבי, הצעירים בפראוור, עכשיו עם הפייסבוק, הרבה צעירים פתאום מוזמנים לחקירה, באים ועושים להם... זה משהו שונה. זה יותר מעשי. זה משהו שונה לגמרי, נכון, זה שיחות שבק, זה נושא אוקיי. שונה לגמרי, גם מבחינת תשתית משפטית, גם מבחינת עילות, מכל הבחינות. אבל אנחנו כן התעסקנו, וכל פעם אנחנו עוקבים כמובן מחדש, אחרי, במיוחד כאשר עצור מנהלי נכנס לשביתת רעב. וכך גרה גם... טיפלתו, כן, אני אישית ייצגתי בתיק של, ייצגתי את מוחמד עלן בתיק בפני בית המשפט העליון, ולצערי זה הגיע לעליון רק אחרי שמוחמד עלן כמעט מת. זה היה מצב קטסטרופלי. באיזה שופטים נתקלת? תראה, קודם כל מבחינה, כאילו גם פסק הדין מתחיל בזה שבית המשפט קבע שם, זה השופט רובינשטיין התחיל במשפט שמדובר בסוגיה משפטית, ציבורית ולא פחות אנושית מאוד קשה. הדיון היה מאוד ארוך, אבל ומייגע גם, וכולם היו כאילו הוא נפטר או לא נפטר, נפטר, זה ממש ככה. מישהו הטיל שהוא ימות וככה לא יהיה פסק דין. בדיוק, בדיוק. עכשיו אנחנו מה שניסינו לעשות זה כמובן שיש לנו בעיה, יש הרבה בעיות במעצר המנהלי, אחת מהן הגדולה היא השימוש בחומר חסוי, ואנחנו כל הזמן מנסים לבדוק איפה הסדקים כדי לתקוף חוקתית את עצם המעצר המנהלי עצמו. כי אם אנחנו נתקוף את החומר הסודי, המעצר המנהלי יישאר. אם אנחנו תוקפים את צד אחר, המעצר המנהלי יישאר. ויש לנו בעיה עקרונית עם המעצר המנהלי, שכשלעצמו, אגב, במשפט המנהלי הוא לא נאסר, הוא הוגבל למקרים ספציפיים מאוד, אבל אנחנו רואים שהוא עושים בו שימוש באופן שרירותי ובאופן מעניש. מה שקרה בעלן הוא שניסינו, לא יכולנו כמובן לתקוף את הנושא עצמו של מעצר מנהלי, כי ידענו שאנחנו נפסיד. אז אמרנו, אם מבחינת המשפט המנהלי, כל רשות מנהלית חייבת להפעיל שיקול דעת בכל זמן נתון. אם אותו בן אדם שהופעל לגביו, עלן, הופעל לגביו בכל זמן נתון, המשך המעצר המנהלי, שהובא מדי שישה חודשים לבתי משפט ואושר והוארך מדי פעם, מדי כמה חודשים,
הופעל השיקול הדעת, אנחנו כמובן לא מסכימים עם זה, אבל התוצאה הייתה שכנראה היה חומר, בדקו, שקלו והחליטו מה שהחליטו לצערי. אבל, חשוב, כן. כאשר אנחנו מגיעים לבן אדם שהוא מאושפז, שאין לו אפשרות, שהוא כמעט נאבק על חייו, אין לו אפשרות באמת קוגניטיבית אפילו לחשוב ולחשב או לדבר עם אנשים, בקושי יש לו אפשרות להזיז את עצמו או את האצבעות שלו אפילו עד כדי כך, אז באותו זמן נתון הרשות המנהלית הייתה אמורה לשקול עוד פעם האם אותו בן אדם... אבל הם עשו איזה צעד, כאילו שהצו עכשיו תלינו את הצו ויכולים לבקר אותו, אבל אם הוא ישתפר מצבו בבית חולים אז חוזרים את אוקיי, אז זה היה החידוש. אוקיי. אנחנו רצינו לנצל את זה. אז אולי אני נחזור אליך עוד מעט בקטע הזה. כן. אז יש לשופט, כשהיה שופט כלים, לעורכת הדין יש כלים, גם לעורכת הדין, אז אולי הבעיה היא לא בכלל, הבעיה היא בחקיקה. אם מבטלים את החוק הזה, אז אנחנו אולי לא, בכלל לא דנים בזה. אז הבעיה, כמדינה דמוקרטית, יש בעיה עם החוק. לפני שיקול דעת של שופט, ומה עורכת דין יכול לעשות. אין ספק. אני אולי... רוצה טיפה לצאת להגנתו של בית המשפט. כי אני באמת חושב שלפחות ברוב המכריע של המקרים, השופט לא, לפחות בעיני עצמו, הוא לא חותמת גומי. הוא חושב ומאמין, ואני מאמין לו שזה המצב, שהוא שוכנע שיש סכנה. כן? בסופו של דבר מעצר מנהלי, זה לא סוג של ענישה, על משהו שקרה, אלא זה מעצר מניעתי שנועד למנוע סכנה לביטחון המדינה. אוקיי? והראיות, אותן ראיות חסויות, אמורות להצביע על זה, בדרך כלל זה ראיות מודיעיניות. והשופטים, לפחות מבחינתם, באמת רואים את הסכנה, ולכן מאשרים את הצווים שמגיעים אליה. ואני חושב שבאמת הבעיה... היא בעצם קיומו של המכשיר הזה, ואני לא חושב שאי אפשר לעלות על הדעת בכלל שום תנאי שיכול להתקבל מעצר מנהלי. אני חושב שאיך שזה אצלנו בישראל, זה בלתי מתקבל על הדעת, בעיקר בגלל הפגיעה בהליך ההוגן. שזה אחד העקרונות הכי בסיסיים בדמוקרטיה, המצב שאדם יושב זמן בלתי מוגבל. אין דבר כזה בעולם, כמעט אין כזה דבר, יש מקרה אחד בסינגפור שגם הוא קשה להגדיר אותה דמוקרטיה, אין בעולם הדמוקרטי מעצר מנהלי שהוא תיאורטית לפחות אצלנו, זה נכון שבפועל זה לא קורה, זה נגמר בסוף, אבל תיאורטית אפשר להאריך... זה נגמר ואתה יכול לקרוא את זה בבית המשפט, לפחות... לא, אבל אצלנו אתה יכול להאריך ולהאריך ולהאריך, למרות שזה לא קורה בפועל, תיאורטית זה אפשרי. האדם לא יודע על מה הוא נאשם, אין לו אפילו חובה לקבל את הג'יסט. נכון, נכון. אבל בתיאוריה זה יכול להימשך אין סוף. הוא לא יודע, וכמובן שההליך הוא באמצעות ראיות חסויות, ולכן הוא לא יכול בכלל איכשהו להגן על עצמו. אז הדרך היחידה, ואני חושב עכשיו זה ההזדמנות הכי טובה, הייתה יכולה להיות משום שמחוקקים את העניין הזה שמעצר מנהלי מחדש בחוק המאבק בטרור. החוק הזה הרי חוקק ב-1979, פחות בתוך ישראל, אני לא מדבר כרגע על השטחים. אבל החוק הזה עכשיו, החוק... אתה שימנת שהוא יותר דרקוני מה... שנייה, הולכים להוסיף עוד דברים, זה נכון, okay. אבל לפחות את החוק של 1979 אפשר היה לרקח ולהפוך אותו למשהו יותר רגיוני, למשל, לחייב את המדינה לתת תקציר של במה מואשם אותו אדם, לא מואשם, אלא מה טוענים שממנו נובעת הסכנה כי הוא לא מואשם, ואפשרות שיהיה ייצוג של עורך דין מיוחד, עורך דין מסווג, יש כל מיני מודלים כאלה בעולם, שבו יש רשימה של עורכי דין שהם כן רואים את החומר החסוי. הם לא מעבירים את זה לחשוד עצמו, ולכן זה עדיין ייצוג לא באמת יעיל במיוחד, אבל זה יותר טוב מכלום. אבל תחזיק גם... על השאלה שלי, מבחינתך זה חוק שצריך להיות קיים, אבל צריך לשפר, לעשות משהו בכלל, אם מדינה מתוקנת צריכה לוותר על הכלי הזה. אני חושב שהיא הייתה יכולה ליצור כלי יותר מרוכח, וגם התנאי הכי חשוב, אני חושב, שזה יפעל באמת רק במצב חירום, ולא במצב חירום הקבוע שקיים תמיד אצלנו. ככל שבאמת מעצר מנהלי היה נעשה שימוש בו, כשיש איזושהי הצפה של המערכת, איזשהו מבצע מאוד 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 ספציפי, שיש המון המון אנשים, ובאמת אין לך מספיק, הרי בהרבה מקרים זה פשוט
תחליף להגשות כתב אישום, זה נכון. אז אין לך, אתה לא, אין לך מספיק שופטים וטובעים ושוטרים וכולי, אז אתה, בגלל הסכנה הגדולה שנשקפת מאנשים, אז אין לך פשוט זמן ואפשרות טכנית להעמיד את כולם לדין. אז באותו סיטואציה, ככל שאכן קיים מצב חירום ביטחוני יוצא דופן, לא המצב החירום שאנחנו חייבים בו מאז שהוקמה המדינה, אז יש איזושהי הצדקה במצב, כמו שאמרתי, כשיש את הג'יסק, כשיש עורך דין מיוחד, אפשר היה לחשוב על מקרים ספציפיים, וכשזה מוגבל בזמן. אוקיי, אז עורך דין לבני, מבחינתך זה כלי שיש מקום להשתמש בו בסיטואציה מסוימת, כי אתה יודע, כשהיו מעצרים בקרב המתנחלים, בוא נגיד, הגרעין המאוד קשה, זה נשמע כאילו מתקבל בסדר, כי יש פה איזה גרעין קשה, יש להם את כל הכלים להתמודד עם זה, לא היה איזה רעש ורוצים למנוע את הדוואב שהבא וכל מיני דברים, זה התקבל בסוג של אוקיי, אבל מבחינת הפלסטיני, בגלל שזה כל כך דרקוני, אז אומרים עד כאן. בבקשה, למיקרופון. אני סבור שהיום זה הדבר הזה של אינפורמציה, הוא פועל לשני הצדדים. הוא פועל בכיוון זה, שיש הרבה אינפורמציה שמובעת לפני השופט, אבל הוא גם פועל בכיוון ההפוך. זאת אומרת, יש לך כל כך הרבה אינפורמציה, וכל כך הרבה שיטות למנוע אפילו את הדבר העתידי, שהוא כביכול הסיבה שבגללה אתה דורש את המעצר המנהלי, שאני סבור ש... אפשר בכלל לוותר על הדבר הזה. זאת אומרת, לא לומר שיש מקרים מיוחדים. לא צריך את זה. לא צריך את זה כי יש דרכים אחרות. זה לא שאני נאיבי, ואני חושב שאין אנשים שרוצים לעשות רע, או אין אנשים שהם פצצה מתקתקת. לא. אני לא עד כדי כך נאיבי. קצת נאיבי, אבל לא עד כדי כך. אני פשוט סבור שיש דרכים דמוקרטיות שבהן אפשר להיאבק, ואם אתה לא יכול להעמיד בן אדם לדין, כי אתה לא רוצה לגלות את, את הדרכים שבהם הגעת לאינפורמציה, אז תשחרר אותו, ואני אומר לך מתוך ידיעה, שיש דרכים שאתה יכול להמשיך לעקוב אחריו, לא יפה, לא נעים, אבל אין ברירה, זה יותר טוב. אפשר גם להתנקש על פי גורמים זרים. אפשר להתנקש בו על פי גורמים זרים. אין לי בעיה עם זה, זה קורה. כל המדינות עושות את זה, אבל מעצר שאין לו הגבלה, לא של זמן, ובלי שום ידיעה על מה, בעיניי הוא בלתי מתקבל על הדעת לחלוטין, אפילו במצב חירום לא הייתי מקבל אותו, בשום מצב. ועורך דין צמל, כמה את חושבת שהעניין הזה תלוי גם במצב המדיני וגם באווירה? זאת אומרת, לפחות מהמעקב שלי, מאז התחילו האירועים באוקטובר, אני חושב, 2015, יש סוג של עלייה דרמטית במעצרים מנהליים. זאת אומרת, זה תלוי גם בתקופה וגם באווירה, וכולם מושפעים מהאווירה. אני חושבת שעלייה באמת במספר המעצרים המנהליים, היא עכשיו בגלל הטכנולוגיה, כמו שטענתם, משום שחלק ניכר מהמעצרים המנהליים נעשים בגלל מה שאנשים כן כותבים או לא קוראים בפייסבוק שלהם וכל המדיה. מדהים עד כמה חופרים בזה ונכנסים לזה ואומרים, על מנת למנוע את הפשע הבא, או יכולנו לדעת או לא יכולנו לדעת, על כל פנים זה נושא נורא נורא מרכזי. אבל שנייה, פוסט בפייסבוק זה לא ראיה מספיק כדי להשתמש בה כראיה לכתב אישום, למה צריך מעצר מנהלי? אני רציתי משהו לומר בכל זאת על מה שאת, בדיוק זה עונה אולי על שתי שאלות. מה ששאלת, אתה חשבת שיש לנו כלים לעורכי דין? והתשובה האמיתית היא שלנו לעורכי הדין בהליכים מנהליים כאלה אין כלים. פרט לכלי הנודניקיות. כלומר, תגיש, תתנגד, תערער, תלך לעליון, אולי הוא יחזיר את זה למחוזי, אחרי 3 חודשים אתה שוב מגיע, שוב הולך לעליון, שוב חוזר, האנשי שב"כ רצים אחריך לכל מקום בשביל להצדיק את מה שקורה שם, אפשר קצת לחקור אותם, אני אראה עוד מעט, לטרטר אותם בחקירות, לא שזה מועיל הרבה, אבל ברגע שאתה לוקח איש, אני אומר את זה בתור פתרון טכני אמיתי, כן. אתה לוקח איש שהוא אותו עצור מנהלי ואתה שם לך למטרה לשחרר אותו, הדרך היחידה זה לא להיות צודק בעניינו, אלא להיות נודיק בעניינו. זאת הדרך היחידה לפי דעתי. אבל אין לנו כלים באמת, הכלים הם לגמרי חסומים בפנינו. וסתם אני רוצה, בחור צעיר ירושלמי, נבח, משום שהם מרגישים הרבה מאוד את העובדה שהוא נושא תעודת זהות כחולה, הם קוראים לזה, סליחה, הוא נעצר ונחקר על ידי שב"כ ועל ידי המשטרה, לגבי
מה שהוא פרסם בפייסבוק, והם טוענים שהוא תומך, כשהיו פיגועים בירושלים, בגל האחרון, הוא תומך, הוא הביע אהדה, אחר כך כל הפייסבוק שלו נמחק, ואין להם כביכול ראיות להעמיד אותו לדין, ואז עצרו אותו מעצר מנהלי ברגע שבית משפט, ערכאה אחרי ערכאה אחרי ערכאה, לא בית משפט צבאי אלא אזרחי כי הוא ירושלמי, החליטה לשחרר אותו, אין מה לעשות, צריכים לשחרר אותו, ואז עצרו אותו מעצר מנהלי. אז סתם אני קוראת לכם, כי זה תיאטרון. כן. אז אני שואלת, הם לא עונים. למה חשוב לכם שיש לו תעודת זהות כחולה, אני שואלת? כמו שידוע, זה חקירה של אנשי שבק, פרונטלית. היא מתרחשת בדלתיים סגורות אצל נשיא בית משפט מחוזי בעצור מנהלי בתוך ישראל. בשטחים הפסיקו מזמן להביא אנשי שבק לחקירה, גם כשמבקשים. אז מי מגיע? מנהלי, מנהלי. מעצר מנהלי. מי מגיע בשטחים רק לסגור את הפינה הזאת? אנשי שבק לא מגיעים. לא, התובעים מייצגים איזשהו אינטרס עם איזה תיק. מעבירים את התיק לפעם, היינו חוקרים אנשי שבק. ויכולנו אולי על ידי זה לפחות לטרטר אותם, לפחות למנוע מהם לשבת במשרד אותו זמן. אבל עכשיו זה אפשרי רק בבתי משפט אזרחיים. ואני חושבת שעדיין מאפשרים לנו לעשות את זה, כי להשוות את מצבנו למצבם של המתנחלים. אני לא חושבת שאם לא היו מתנחלים שהיו מובאים בבתי משפט אזרחיים או צבאיים, זה היה אפשרי, על כל פנים. למה חשוב לכם שיש לו תעודת זהות כחולה? כמו שידוע, אנחנו עובדים תחת החוק, בעלי תעודת זהות כחולה, חל עליהם חוק שונה מהחוק. מאיזה חוק, השאלה? אנחנו פועלים תחת חוק שפה נמצאים נציגי הפרקליטות ויועצים משפטיים, מטפלים בנושאים תחת החוק. כמו בכל בעל תעודת זהות כחולה, בשביל זה אנחנו פה. בעלי תעודת זהות כחולה, חל עליהם חוק שונה והגבלים שונים, כל הטיפולים בהתאם. הכוונה כמובן של איש השבק, שלא מטפלים את זה כמו שמטפלים בתושב שטחים. למשל, השאלה, דיון במחוזי ולא בית משפט צבאי. וזאת החשיבות של תעודת זהות כחולה שלו, מאחר והיה מנגנון של טיפולים שלא אוכל לבצע בבעלי תעודת זהות כחולה. שאלה, בלי תעודת זהות כחולה, היית מחסל אותו? אתה בקיא בחומר שלפנינו? כן. אתה מכיר גם את החומר החסוי הסודי שמיוחס לו? לא הפרפרזות. אני מכיר את החומר ואתיקו. אתה יודע שהוא זמם איזושהי פעולה, נכון? אני לא יודע. אתה חושב שהוא איש מסוכן? אם הוא לא היה מסוכן, לא היינו יושבים פה. זאת תשובה מאוד מלומדת. אתה אומר הוא מסוכן כי אנחנו פה, בוודאי. אז למה הוא מסוכן? כל הנושא של המסוכנות יידון בחסוי. תגיד לי, למה באופן כללי אתה חושב שהוא מסוכן? הנדון כרגע בשלב זה מהווה מסוכנות בעיקר, ולא רק בגלל שהוא פועל ברשת כפי שציינתי, באינטרנט, הוא תמך לפני מעצרו לפחות בפיגועי טרור שבוצעו והמסוכנות עדיין קיימת בעינינו. כלומר, אתה אומר כך, ואתה שופר לרבים. כיוון שהוא לא רק גינה פיגועי טרור, אלא אף קשר להם כתרים, זה בן אדם מסוכן. תשובה, בין היתר. מה עוד? זה יפורד בחסוי. אנחנו לא ניכנס לכל הפרוטוקול. וכו' וכו'. בקיצור, המילים יפורד בחסוי זה עוד איזה 15 עמודים של חקירה כזאת במעגלים ובמעגלים. טוב, אז אוקיי, אז עורך דין זייר, כמו שדיברה עורך דין ליד סמל, אולי לא צריך לשתף פעולה עם בכלל עם המהלך הזה. אנחנו לא מופיעים כעורכי דין בסופרום כאלה, שבית המשפט ישבור את הראש. תראה, אנחנו איפה שלא צריך לשתף פעולה, אנחנו לא משתפים פעולה, בוא נגיד את זה. אני אחזור עוד פעם למקרה של אלן כדי להביא לך גם למה דווקא במקרה הזה כן היה לנו חשוב לשתף פעולה. כי רוב המקרים שבהם מסתיים או פג תוקפו של צו המעצר זה או שלא מחדשים או שמגיעים להסדר מסוים עם זה. פשוט בית המשפט כמעט ואף פעם לא ביטל. אז אנחנו רצינו כן להתערב וכן לפגוע או כן לאתגר את התוקף של צו מעצר המנהלי כדי להוביל לביטולו על ידי בית המשפט לשם שינוי, כדי אולי שנוכל במקרים אחרים לעזור גם לעצורים אחרים. בית המשפט בא וכמובן כמו שאמרתי קודם, הטיעון המרכזי היה ש אם חייבים, הועיל והרשות המנהלית חייבת לשקול כל פעם מחדש להפעיל את השיקול דעת שלה, אז באותו מקרה שבו הוא מאושפס וכמעט הוא כאילו סופר שעות או ימים, אז בטוח הוא לא יכול להוות שום סיכון ביטחוני ושום סיכון לאף אחד, לזבוב הוא לא יכול, אם נכונה הטענה שלהם. והסעד שלנו היה ביטול. אם אין סיכון, אז חייבים לבטל.
בית המשפט הפתיע אותנו ואמר, אוקיי, אני מטלה. מה זה מטלה? אני משתמש בסמכות שלי כדי להטלות את הצו. זאת אומרת, אני מקפיא את הצו. וזה היה החידוש. והפך להיות אדם חופשי כביכול. בדיוק. עכשיו, מה זה הקפאה? כאילו יש כל מיני פרשנויות למה זה הקפאה, אבל בפועל מבחינה מעשית זה אמר שכל עוד הוא מאושפז, בעצם הצו לא יהיה תקף, אבל כאשר הוא שוב יחזור למצב בריאותי תקין, אז הצו יחזור. אז כמובן שהייתה עליו, מצד אחד זה חידוש וזה כאילו היה טוב למקרה של עלן ולמקרים אחרים שאחריו הוטלו, כי התחילו אחר כך להשתמש בעלן ולהסתמך על הקביעה הזאת, אבל מצד שני גם הייתה ביקורת שהיא גם מוצדקת, שהם כאילו מה זה רע במיעוטו, מה עשינו עם זה, מה זה הקפאה. ומה שמצחיק הוא שלפני כמה חודשים במקרה של העצורים שדיד ואבו פארה הגיע, כאילו היה פסק דין בדצמבר והמועדון האסיר גם ייצג אותם שם, אז עברתי על פסק הדין לפני הפאנל והיה שם משהו מאוד מצחיק, כי אנחנו כל הזמן אמרנו אוקיי, כאילו איך שקראנו את פסק הדין, האמת בדקות הראשונות לא הבנו מה זה מטלה, מה המשמעות של מטלה, איך מפרשנים מה זה מטלה. לקח לנו ככה קצת כמה זמן כדי... הם יצירתיים השופטים. הם היו מאוד יצירתיים, אבל לא בדיוק לטובה. זה כאילו לצאת, לאפשר להם כאילו לרדת מהעץ. אבל מה שמצחיק הוא שבמקרה האחר הזה של שדיד ואבו פארה, אז השופטים שואלים את עורכת הדין, מה את חושבת ההבדל בין הקפאה לבין ביטול? כאילו, אתם אלה שבאתם וקבעתם שהצו יוקפא, ואתם באים ושואלים את הצדדים, במיוחד גם שואלים את בא כוח שני העצורים, והיא השיבה מה שהשיבה, והם כמובן לא, אפילו לא נתנו פרשנות מסוימת, לא השאירו בצריך עיון, לא הייתה קביעה מסוימת. וזה כאילו מבחינת אותו עציר מסוים, מבחינת המצב הרפואי שלו הנתון, זה היה טוב כי הציל אותו, אבל טוב. מה עשינו מבחינת הסוגיה העקרונית? אוקיי, כי אנחנו בקצרה. גם חייבים גם כאילו להעביר ביקורת על עצמנו, על מה אנחנו מובילים מבחינת העשייה המשפטית כן. שלנו. לצערי זה כאילו הקפאה, לא הצלחנו לבטל, אבל ההקפאה היא רק כדי להציל את חייו, וכאשר הוא יחזור למצב בריאותי, אז בעצם הצו יחזור על תוקפו. ואז הוא לא הסכים לבטל את השביתה, להפסיק את השביתה? הוא הסכים במקרה של עלן, הוא הסכים, והוא עכשיו בריא, ואיכשהו הגיעו גם להסדר מסוים שלא יאריכו, ככה זה היה מאחורי, אבל גם צריך לדעת שגם אם אנחנו רוצים להתערב במקרים עקרוניים, או לבחור מתי לא להתערב, אנחנו גם חייבים להיות מאוד מאוד טוב, זהירים. טוב, אני לא אקפח אותך, אבל אני חייב רק לסגור את הפינה. אמרת לי משהו ככה בשיחה לפני הפאנל, שיש שיתוף פעולה בין עורכי הדין, זאת אומרת, אתה גם תוקף את עורך דין זייר וגם את עורך דין צמל, שהם משתפים פעולה. תראה, ללא ספק, אני אומר את זה, אני לא יודע מה המצב בישראל, אני לא מומחה למצבים האלה בישראל, אני יודע מה נעשה בשטחים. ואני אומר ככה, יש איזו מערכת הדדית, בין השופטים לבין עורכי הדין. הדדית. לבין התובעים. זה מערכת כזאת שכולם משתפים פעולה. וצריך לומר את האמת. אני יודע שבמצבים למשל, לצערי הם לא קוראים לעתים קרובות, אבל כשעורכי דין בשטחים מחליטים שהם שופטים, המערכת נעצרת. בית המשפט הצבאי לא יכול לתפקד מבלי שהסנגורים ישתפו פעולה. סליחה, זה לא מילה יפה להגיד משטפים. אז אני אומר, בלי השתתפות, הם לא משטפים, בלי השתתפות של עורכי הדין, אין משפט צבאי. זה לא יקל על השופט לתת הכשר בלי... אין משפט צבאי בלי השתתפות של הסניגורים ובלי עסקאות בין הסניגורים לתובעים. ואני חושב, אני לא חושב, אני בטוח, שאילו עורכי הדין היו אומרים, אנחנו מדירים את רגלינו מבתי המשפט הצבאיים, נקודה. המערכת הייתה, הסניגור הצבאי איננו מוסמך, לא מקבל רשות, הוא לא רשאי, הוא איננו מגן על הנאשמים בשטחים.
איך אומרים, המצב הוא מספיק מגוחך, שיושב שופט צבאי רב סרד מבית אל, ושופט תושבים מהשטחים שאני יודע, זרקו אבן או תלו דגל או הביאו מחאה אחרת, זה כבר מספיק מגוחך. אבל אם גם סניגור צבאי היה מגן עליו, אז זה כבר היה שיא. אז אני אומר, אילו עורכי הדין היו, אם אנחנו מדירים רגלינו מהמקום הזה. טוב. אז זה היה, לדעתי, זה היה אחד הדברים שהיה משנה את המציאות. אני ידעתי שאני מרים להנחתה, אבל אני אשאל אותך, אני לא אמרתי שהייתה מוותרת על המעצר המנהלי. אני רק אומר, שיש, אני רק אומר, שבפרק הזה, כשאתה משתף פעולה, אפילו בדיון על המעצר המנהלי, אז אתה משתף פעולה, אז אתה, מדינת ישראל יכולה להגיד, יש לו הגנה, יש לו סנגור. הסנגור עשה את שלו. תשמע, סאוסן ואני חושב שהעורך דין לא יחזיקו כמה דקות. אני ישבתי בזה, אני ראיתי את זה. אבל אני אשאל אותך שאלה אחרת. כן. באווירה שאנחנו חיים בה היום, ואתה יודע עכשיו, בואו אפילו מבחינת דעת קהל, שאתה מסתכל על מה שקורה, דאש וחמאס וכל זה, ואומרים לך, יש פה ביטחון מדינה, ותמיד שזה ביטחון מול זכויות אזרח, במדינת ישראל, אתה יודע איפה זה נגמר, ואפילו שופטי העליון לא כל כך רוצים להתערב, הם יצירתיים ומקפיאים במקום לבטל. אז, ואנחנו לא צריכים להיות נאיבים, ובאים לך גישה, תשמע, תסתכל על מה שקורה מסביב, אני חושב שמחמד אלן אפילו אמרו שהוא בא עם מחשבות וכל מיני דיוגלה של דאש, והתחילו לדבר על כל לא, אז אוקיי. זה מישהו אחר. לא, אני זוכר אז בזמנו משהו לפחות ניסו להדליף. אבל העניין הוא שיש פה עניין של ביטחון, ועוד פעם ביטחון, ועוד ביטחון, ולכן זאת תמונת המצב. כן, אז מה השאלה? והשאלה, אז השאלה, חשבת שכבר לקחת את הנקודה, זאת אומרת השאלה שבגישה בין ביטחון לזכויות אזרח, תמיד הביטחון מנצח. אתה מתכוון מבחינת איך זה נראה כרגע במערכת הפוליטית? ודאי, ודאי. אם מסתכלים על חוק המאבק בטרור בכלל, לא בהקשר של מעצר מנהלי, ודאי שזה חוק שהאיזון בו בין זכויות ובין שמירה על ביטחון הלך הרבה יותר לכיוון השמירה על ביטחון, וברור שאם אתה מסתכל על דעת קהל ואם אתה מסתכל על המגמה, אז ברור, המגמה היא יותר בכיוון של הכבדה על זכויות אדם לטובת שמירה על ביטחון. לכן אני חושב שהכיוון, גם אם במצב אידיאלי היינו צריכים לוותר על מעצר מנהלי, אני חושב שהכיוון היותר ריאלי הוא לנסות לרדד אותו ולרקח אותו. הנקודה שהתחלנו לדבר קודם ולא המשכנו, זה נכון שהחוק החדש, לכאורה יש בו איזושהי, מה שהיה אמור להיות הקלה, בזה שיהיו יותר אפשרויות לתת צווי הגבלה. כשבתיאוריה זה אמור היה לאפשר, אבל זה יהיה לפי החוק ולא לפי תקנות. תקנות ההגנה. ואז אפשר יהיה לכאורה לוותר על מעצר ולתת את הגבלות במקום, כן, תיחום מגורים וכל מיני כאלה. הבעיה שלפחות משום זה לא יהיה באותם תנאים ולא לפי אותה מסוכנות ולא לפי אותן עילות ולא בהכרח, אתה לא תהיה חייב לעבור דרך שופט, כמו שהיום אתה חייב תוך 48 שעות, זה לא. זה יכול להיות למשך שנים בלי שזה ראה שום שופט, רק על סמך צו של שר הביטחון. לפחות ככה זה היה בקריאה הראשונה, זה עוד ילך לוועדת חוקה. אז לכאורה זה היה אמור היה להקל, אבל זה אמור יהיה, זה עלול להיות הרבה יותר מרחיב. זה אמור לתת לשר הביטחון, זה יוכל לתת לו הרבה יותר הגבלות, לתת צווי הגבלה, שאומנם הם לא מגבילים את החירות לחלוטין כמו מעצר, אבל הם אומרים, אדם לא יוכל לעסוק במקצוע, אדם לא יוכל להיכנס לאזור, אזרח ישראלי, משום ששר הביטחון רואה איזושהי סכנה לביטחון המדינה, בוא נגיד, יוכל למשל, לומר... בוא נגיד, לאפשר לעורכי הדין להתמודד עם מה שנקרא חומר חסוי, זה יכול להיות מבחינתך הקלה משמעותית? ודאי, אני חושב, הקלה משמעותית. אני חושב שזה יקדם אותנו, אני לא חושב כמו עורך דין לבני שכל... איך נאמר את זה? באותה מידה, כמו הדברים שאתה אומר, אפשר היה להכיל גם למשל על עצם זה שאנחנו, המכון לדמוקרטיה או אגודה לזכות האזרח, הולכים לוועדת חוקה ומנסים ככה להשתתף בהליך החקיקה. אני שומע, אז אוקיי, זה לא מה שאתה אומר, אבל הרבה פעמים אומרים לנו, אתם, עצם זה שבאים לכנסת ומשתתפים בהליך של החקיקה, הכשרתם את זה ולקחתם חלק. אני חושב שכן, אדם צריך לעשות את המקסימום שהוא יכול, גם כדי, גם אם זה רק כדי לרקח. להאשים את אמנסטי ואת שלום עכשיו, ומאשימים,
עושים. למשל, את בצלם, הרבה שנים האשימו כמי שהופכים את הכיבוש במרכאות לנאור, ועדיף שהם לא יהיו כדי שהכיבוש יהיה יותר גרוע, כדי שלכאורה, אני לא מסכים בכיוון הזה. עורך דין צמל לגבי, אני מחזיר אותי כמובן לנושא של שיתוף פעולה בסוגריים. נושא נהדר, נושא חשוב. ואני באמת אומרת לי, יונתן, תודה שהוא תפס את השור בקרנב ולא התקרנף. זה שור. והשאלה היא שאנחנו שואלים את עצמנו, ואני מתראה שכל אחד פה שפעיל לזכויות אדם לא מעט שנים, שואל שוב ושוב ושוב את עצמו. ואנחנו חוזרים שוב אל הנושא שהוא עומד כל הזמן מאחורי הדלת, והוא גם אולי מתייחס לסיעה שלך מהנושא. יש פה כיבוש, ויש התנגדות לכיבוש. וזה ההבדל בין ללכת לכנסת ולנסות לשכנע את הפרלמנט שלך עצמך, שיהיה הגיוני יותר. זה זכות המלאה, מלאה, לא, מלאה. לא, אבל תעני לי על השאלה למה את צריכה להופיע. דקה. אני לא יכולה להגיד לך שאני צריכה להופיע. אני רק יכולה לומר שהסוגיה הזאת, האם אנחנו מחרימים או לא מחרימים בתי המשפט הצבאיים, עלתה בעבר, היא היום הרבה פחות נשמעת, משום שכל המאבק הפלסטיני הוא הרבה פחות לוהט. וכל הפוליטיזציה של המאבק הפלסטיני נמוגה בינתיים נספגה, היא לא קיימת, ופעם היא הייתה הרבה יותר רצינית, משום שלנושא הזה, ואנחנו העלינו ועשינו שביתות של עורכי דין, עשינו, אלא שאתה צריך לזה את הפרטנר שהוא הפיון המרכזי, זאת אומרת את האסיר, והאסיר באיזושהי צורה, פרט לאסירים האלה ששופטים שביתת רעב, הרוב הגדול שאנחנו אמרנו להם, אין משפט, אנחנו לא באים, בימים שלא היינו באים לבתי המשפט הצבאיים, היה התובע בא, מביאים דוברי ערבית, אומרים לאיש, תשמע, ככה צפוי לך 3 שנים, אמר לך גם העורך דין שלך, כך 1.5 שנה תשפט היום, נשפט היום. למשל, שוברים ככה את השביתה שלנו, ועורכי הדין פתאום מוצאים את עצמם בכלל לא רלוונטיים, כי הם מחוץ לתמונה, כי יש מין מסע ומתן ושירקס שנעשה בין הנאשם לבין המתורגמן לבין התובע. אפשר להתגבר על זה, נתן לכם עונשים קצת יותר קלים. כן צריך, צריך היה וצריך שכל המערכת הזאת, לרבות המערכת של בתי הכלא, לא תשבות רק רעב בשביל לשפר את התנאים, אלא יש פה מצב של כיבוש, מה עושים איתו, יש פה מצב של משפט צבאי. אבל שהמערכת קורסת, מבחינתו הוא רגע, אומר שבכדי להקריס את המערכת, לפחות לתקוע שם טריזים בגלגלים, ומשום מה, ועוד פחות ופחות ופחות, הדברים הללו נעשים. אני קודם אמרתי על הדוגמה של לטרטר, שזה אותו טריז בגלגלים, גם זה כבר לא נעשה היום. פחות משתלם, כי זה יותר עבודה. אני לא אכנס לכל הפרטי פרטים של איך עובד המנגנון המשפטי מצד הנציגים של האסירים הפוליטיים. אבל המנגנון הזה, הוא אין לו הדרכה. נדי לסיר, שזה ארגון גדול ששולח את רוב עורכי הדין, לא אומר להם, תשבטו. אוקיי? הוא אומר, תגמרו את התיקים כמה שיותר מהר, כמה שיותר בזול. אם אפשר, אפשר, אי אפשר, אי אפשר. זה עניין פוליטי הרבה יותר רחב ממה שאנחנו יכולים לפתור פה. אוקיי. ושוב אני חוזרת ואומרת, בבקשה, אנה, עורך הדין, הוא רק יכול להיות תומך ודוחף, הוא לא יכול להחליף את שיקול הדעת של האסיר, של האסירים ככלל, של כל המנגנון הפוליטי. סאוסן, יש לך מה להגיב, כן. אני גם אוסיף לזה שאלה. שאנחנו מתמודדים עם כלים לשבור את זה, להתמודד עם זה, כמה שביתות הרעב היו כלי, בוא נגיד, באמת שתרם, או זה רק הציף את הנושא תקשורתית יותר? שביתות הרעב עצמן? כן, כן. קודם כל לגבי מה שאת רוצה להגיב, אני שומעת. קודם כל אני מסכימה לגבי, כאילו לא, אני בתור עדאלה, כן? כי השיקול שלנו בתור ארגון זכויות אדם, הוא שונה משיקול הדעת של עורך דין פרטי להיכנס ולייצג. אנחנו קיבלנו החלטה ממש לפני המון שנים שאנחנו לא נכנסים לבתי משפט צבאיים בגלל שאנחנו, יש לנו בעיה מאוד, אנחנו לא מכירים במוסד הזה, יש לנו בעיה מאוד רצינית עם הייצוג והשיתוף. אבל זה לא אפקטיבי, כי יש אחרים שמופיעים, אין ואקום. זהו, בגלל זה אמרתי שיש הבדל בין ארגון זכויות אדם לבין עורך דין פרטי. אנחנו בתור ארגון זכויות אדם עם אג'נדה משפטית סלאש
לא פוליטית פרסה כמובן, כן? אבל עם ראייה ותפיסה מסוימת, אנחנו לא יכולנו וקיימנו על זה דיונים רבים בתוך הארגון ברמות מאוד גבוהות מאותן סיבות שהוזכרו. אבל זה עדיין לא אומר שאנחנו כל פעם שוקלים כל מקרה לגופו, אם נכנסים כדי לשבור את הסדקים או לנצל חלונות מסוימים, כמו למשל בעלן, לנסות להוביל לביטול, או כמו למשל לפני שנתיים או שלוש, הייתה שביתת רעב קבוצתית של יותר מ-100 עצורים מנהליים, נדמה לי שזה היה ב-2014, שתוך כדי שביתת הרעב הם כמובן נזקקו לטיפול רפואי, מרביתם הגיעו לבתי חולים, אבל כשהיו שם הם היו כל הזמן 24 שעות אזוקים למיטה שלהם, וכשהם רצו להיכנס לשירותים הם נכנסו בליווי שוטר, כשרצו להתקלח שוטר היה עוזר להם להוריד את הבגדים שלהם. זה היה משהו מאוד מאוד משפיל. עורך דין חסן ג'בארין בזמנו הלך ונפגש עם כמה מהם והגשנו תצהיר לבית המשפט, וחשבנו כאילו גם שם אנחנו לא בבית משפט צבאי אלא זה היה בפני בג"ץ, ואחר כך הגשנו עתירת אסיר לבית משפט פה בישראל, זה היה בטבריה, אני לא זוכרת איפה זה היה, בצפון. אבל בקיצור, אנחנו מנסים להיכנס ולבדוק איפה עדיין אנחנו באופן עקרוני בתוך ישראל יכולים לטפל. אז במקרה הזה היה, ניסינו להטיל כאילו לבטל את המדיניות של איזוק אסירים שופטי רעב. זה תהליך שלא רק פוגע בזכויות היסוד שלהם, אלא זה תהליך שהיה מאוד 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 משפיל, של אנשים שבאמת זקוקים לטיפול, בקושי, עוד פעם כמו עלן, בקושי יכולים להזיז את עצמם, והם כל הזמן אזוקים, והאסירים, וה... נו, ה... שופטי רעב. הסוהרים, כן, תודה. הסוהרים במתכוון, כנראה ברוב המקרים, אוכלים לידם, אוכל חם, אז זה היה, כאילו, יש בזה גם תהליך מאוד... הרבה שווארמה, היו אומרים לי. הרבה שווארמה, אז היה תהליך מאוד משפיל. אז בזה אנחנו כן החלטנו להתערב. לצערי, השאירו אותנו אחרי שהשביתה נגמרה, ואז בית המשפט אמר, סוגיה תיאורטית, השביתה נגמרה, אין מה לעשות. דילי, אני אשאל אותך ברמה שהיא גם מעניינת אותנו כאנשי תקשורת. כן. רק למיקרופון שיש. הייתה תקופה בתחילת הכיבוש שהאסירים טענו להגנה של שבויי מלחמה. וגם טענו טענות משפטיות, וגם זה נדחה פעם אחרי פעם על ידי בית המשפט, אבל זה היה משהו מושכל מאוד ומאורגן מאוד מרוב האסירים. ואחר כך כיבוש ממושך הוא כיבוש קשה. אז אני אשאל אותך, כן. בקטע של התקשורתי, כי אומרים לי, תמיד אומרים לי שופטים הם בני אדם וקוראים עיתונים ומושפעים בדעת הקהל, ועכשיו שאנחנו שומעים על שביתות הרעב, גם מי האיש, כמה הוא חשוב באיזה דרג בכיר, זה גם משפיע על ההחלטות מבחינתכם. אני לא יודע, אני לא עסקתי בדברים האלה, אני... לא, אבל בוא נגיד מבחינת... אני לא יכול, אין לי תשובה על הדברים האלה, אני עסקתי בדברים... שביתת רעב, בוא נגיד... אני עסקתי בדברים היותר... אז אני אשאל את זה יותר חד. אמרנו להשבית את המערכת, קיבלת תשובה. שביתת רעב זה כלי, אתה חושב שיכול כן לאתגר את המעצר המנהלי? תראה, אני סבור שהבעיה היסודית... הבעיה היסודית שאנחנו מדברים על המקרים, זה שבת רעב וזה הזוק וזה כך וזה כך, אני לא חושב שזה הנושא. עם כל הכבוד, זה לא יפתור את הבעיה. שנשיג פה ניצחון קטן ופה זה, וישנו את הטרמינולוגיה מזה לזה, לא יפתור את הבעיה. הבעיה החמורה חקיקה. היא... מה? בחקיקה, לא בעצם... לא, גם לא החקיקה, הבעיה החמורה היא שאנחנו 50 שנה... בכיבוש. ומנסים להפעיל חוק שהוא מיועד להפעלה לזמן קצר, והפכנו אותו לחלק מהחיים. אבל אתה אמרת שאתה לא נאיבי, לא יפתור את הסיפור מחר. אבל זה עוד לא הדרך, לדעתי, עם כל הכבוד, זה ככה אני סבור. הדרך זה לא המעבר הספציפי על בן אדם אחד או שניים. אני לא יכול לארגן את זה, אני לא בצד הנכון. אבל לא ייתכן ש-50 שנה יימשך כיבוש משחית, מושחת, מלא מלא פגיעות בנוראיות בזכויות האדם, והכל מתנהג כרגיל. אתה יודע, אני לפעמים עובר,
זה דבר קטן. אני עובר לפעמים במכונית, אני לפעמים נוסע ב-443, אני מודה. אני מצטער על זה, אבל לפעמים אני עושה את זה. כשאני מהר לתל אביב ואחד קצת פקוק, אני מודה שאני נוסע ב-443. אני עובר לפעמים אנשים על יד, על יד אופר. אני שואל את האנשים שנוסעים איתי, הם אנשים אינטליגנטיים, תגיד לי, מה זה פה? הם אומרים, זה איזה בית סוהר, לא? הם לא יודעים בכלל שיש בית משפט צבאי. יש אנשים שלא יודעים יש מהם. אנשים לא יודעים שום דבר על כלום. ולכן אני חושב שהמאבק, בעיניי, הוא הרבה יותר, צריך להיות הרבה יותר יסודי. אני מאוד מכבד ומעריץ את מה שאתם עושים, מאוד. אני רק חושב שזה לא יפתור לנו את הבעיה. אז מה יפתור עורך דין צמל? הכיבוש, הייתה פסגה שנה שעברה שלא צלחה בעקבה, ואובמה הלך. אני, מה תשמעי, אני הייתי שם שהוא נבחר וככה יצאנו לרחובות ואני רק אגיד לכם, שלחו אותנו ככה אמריקאים עובדים, לקחו 50 עיתונאים מ-50 מדינות, כולל כאילו אזרח ערבי ישראלי, למה זה חשוב לסקר את הבחירות, לראות את הדמוקרטיה. אז ניצח אובמה וכולם יצאו לרחובות עם דמעות בעיניים, התחבקנו עם... זהו. אז אחר כך בא אליי איזה מישהו פנסיונר של ה-CIA, אומר לנו, אל תחייכו, אל תחייגו, נכון, it's black president, but the same white house. ומאז אני... ומאז אני הבנתי ששום דבר לא ישתנה. אז הוא אומר, הכיבוש, אני מבין, כולנו מבינים את זה. השאלה... תראה, אנחנו יושבים פה עכשיו... אני גם מסתכל על הכנסת. שלא רלוונטי, לא רלוונטי כמעט. הכיבוש צריך הכבושים צריכים להתנגד לכיבוש בצורה יותר מושכלת. חובתם. חובתם גם. ואני אומרת שמדברים על השפעה על בתי משפט, אז יש השפעה עצומה על שופטים. תראה את השופטים של אלאור עזריה. לדוגמה, אני אומרת לכם שיש בבית משפט מחוזי בירושלים. אז לחץ תקשורתי תורם משהו, עושה משהו בנקודתי. מאוד, מאוד. נקודתי. תמיד, תמיד ומאוד. אתם תמיד חשובים. אנחנו בטלים אני מסושים. לא שאלתי את זה ברק לך. אני אומרת לך את האמת, כן. אתם חשובים. התקשורת חשובה. על כל פנים, אני אומר, רציתי להגיד שיש בחור צעיר, גם בגיל צבא, קוראים לו עבדת, והוא מג'בל מוקבר, והוא גם... נדון בגין הריגה, הריגה של יהודי ישראלי, הוא זרק אבן, המחולית התהפכה, האיש מת, אז זה לא רצח, זה הריגה, וגם הוא קיבל 18. שנה. כן. בבית המשפט המחוזי בירושלים. טוב, אז אני שנייה, רוצה... קודם כל, מותר שיהיה שולט לקהל, לא יודע מה... אם... מה? לא, אני לא יודע איך שזה תלוי בכם, זו נקודה שפספסתי ככה מבחינתכם. אני רוצה להגיד. כן, בבקשה. לא, אני רוצה רק להגיד שכאילו עם כל הכבוד לעמדה שלך, שאני כמובן מסכימה איתה, אבל אנחנו למשל, אני כאילו בעדאלה, ואנחנו כבר קיימים 20 שנה, זה דילמה ושאלה שהיא כמעט נשאלת באופן יומיומי. ואני גם רוצה להפתיע אותך שהיא גם נשאלת לגבי המון מהתיקים שהם נוגעים לאזרחים הערבים, שהם בכלל בתחומים לא קשורים למעצרים מנהליים. כי אנחנו לא יכולים גם, במיוחד ממה שאנחנו רואים ביום יום, כל החקיקה הגזענית שעוברת, כל ה... כאילו זה, חוץ מהעניין של הכיבוש, אתה חושב שאם הכיבוש נגמר, אז כאילו זהו, אין בעיות, הרי אנחנו מטפלים, זה אותו סיסטם, זה אותה תפיסה פוליטית, זה אותה תפיסה גם כמעט משפטית עם שינוי המערכת המשפטית והחוקים כמובן, אבל פלסטינים הם פלסטינים, הם האחר או האויב, אם בין אם הם פה ובין אם הם שם, וראינו את זה גם במיוחד ב... תיק שנגע לאיחוד משפחות, וזה גם נותן לי הזדמנות גם להשיב לעניין הביטחוני, שכל פעם שעולה נושא הביטחון אז בתי משפט כאילו חוזרים אחורה ומתיישבים. אז כן, ביטחון, אבל הוא לא ממש ביטחון, אלא הוא שם קוד לכל מיני דברים אחרים שהמדינה לא רוצה להגיד בפומבי. מה שקרה בחוק האזרחות שמונע כניסת פלסטינים מהגדה ומעזה,
לתוך ישראל לצורך איחוד משפחות נחקק כדי למנוע גידול דמוגרפי של פלסטינים בתוך ישראל. זו הייתה התכלית העיקרית שגם דובר עליה בכנסת, אבל איך שהגענו לבית המשפט זה השתנה. וגם כשקיבלנו את פסק הדין, שופטת פרוקצ'ה והשופט ג'וברן התייחסו לזה ואמרו שאנחנו חושדים שלא מדובר בתכלית ביטחונית אלא בתכלית דמוגרפית, אבל המדינה יודעת שאם תבוא עם תכלית דמוגרפית הם יפסידו, ידברו על ביטחון, בתי משפט ירתעו. עובדה שקיבלנו את פסקי הדין המאוד מאוד מסוכנים, בין אם זה מחיישין או מגרוניס או מרובינשטיין, בשני פסקי דין מאוד ארוכים. אז כן, אנחנו מתלבטים בשאלה הזאת כל הזמן, כי זה לא עניין רק של כיבוש, זה גם עניין של תפיסה על איך מסתכלים גם על האזרחים הערבים. חוק האזרחות, חוק הנכבה, חוק החרם, חוק ועדות קבלה, חוק המאבק בטרור שעבר, שמטילים ספק במעמד המשפטי ובמעמד המשפטי והפוליטי של האזרחים הערבים. אז מה תגיד אם אתה, אז כאילו, את אומרת לי בקיצור, זה לא רק הכיבוש, זה גם עצם ההגדרה שקודם כל יהודית ואחר כך דמוקרטית, זה מכניס לנו לבית. יש לך את חוק, בדיוק. טוב. לא רק זה. אוקיי, אז לא רק זה. באמת אני חושב, עוד פעם, בלי קשר לכיבוש, גם אם בתיאוריה יום אחד יסתיים הכיבוש, תהיה עדיין שאלה של מעצר מנהלי, ואני לא, בכלל לא חושב שהמדינה תשמח לבטל אותו. זאת אומרת, וצריך לראות שבתוך ישראל המעצר מנהלי נעשה בו שימוש גם כלפי יהודים, ואפילו אולי בעיקר כלפי יהודים, ככל שמדובר על אזרחים ישראלים. זאת אומרת שזו שאלה של יחס בין שמירה על ביטחון ומול זכויות האזרח, ושם אנחנו נצטרך להמשיך להתווכח על זה גם בתיאוריה אם לא יהיה כיבוש. לכן זה לא רק סוגיה של כיבוש, זה באמת סוגיה של איזה דמוקרטיה אתה רוצה להיות. טוב, בבקשה, אנחנו נעבור לשאלות. אני לא כל כך רואה מפה, אז כן. שלום, שומעים? כן, בבקשה. שאלה לשופט לבני. אמרת מקודם, שופט צבאי בדימוס, אמרת מקודם שלא היית מצדיק בשום מצב מעצר מנהלי. עכשיו, אתה כבר כיהנת? שומעים? כן. אוקיי. אתה הרי דנת במקרים של עצורים מנהלים כשופט צבאי בדימוס. השאלה שלי, האם השררת את הצווים של העצורים שהובאו בפניך, ואם כן, למה השררת אותם? אמרתי שבמקרים שהשתכנעתי, ואני ראיתי את החומר, במקרים שבהם אני השתכנעתי שהחומר הוא אמיתי ולא מבוסס על עדות של מישהו, איזה שמועה, השררתי. במקרים אחרים לא השררתי. היו מקרים רבים שלא השררתי, היו מקרים שהשררתי, כן. איך בעצם אתה השתכנעת? לפי מה? הראיות שהובאו בפניי, לא שכנעו אותי, לא עשיתי את זה. זאת אומרת, אז זה לא שהכל היה חסוי לחלוטין, אלא בפני השופט שום דבר לא חסוי. שום דבר לא חסוי בפני השופטים. בפני השופט שום דבר לא חסוי. זה חסוי בפני הנאשם. אני ראיתי את הכל. אני ראיתי את הכל, אני ניסיתי גם, ניסיתי, זה לא תמיד עזר, אבל ניסיתי. הרבה פעמים בדברים שאני ראיתי, לא ראיתי בחומר איזושהי סכנה שהנאשם ידע מזה. אז הייתי מנסה, הייתי לוחץ על השבק להעמיד את הראיות האלה שיראו אותם, כי לא ראיתי בזה שום סכנה שיראה אותם. אז ניסיתי בתוך המערכת, עד כמה שיכולתי, בכל דבר, להיות עד כמה שאני יכול הגון עם מצפוני. האם הצלחתי תמיד? אני בטוח שלא. אני רק יודע שהשתדלתי ואני מרגיש שעשיתי ככל שיכולתי לעשות. אוקיי. בבקשה, עוד שאלה. מה קורה כש... למי השאלה? ליונתן לבני. מה קורה כשאתה משחרר מישהו? זאת אומרת, האם הסיפור נגמר או שמביאים אותו... הולך הביתה. הולך הביתה ועוצרים אותו למחרת ומביאים אותו לפני שופט אחר, או שזה נגמר? לא, בדרך, אני לא יודע, בוא נאמר ככה, לא בדקתי את הנושאים. בדרך כלל כששופט משחרר, לא יוצאים החוצה ועוצרים אותו. אני חושב שהיו כאלה, היו כאלה בוודאי, היו כמה מקרים כאלה. אבל ככלל,
זה, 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 אתה לא יכול על סמך אותו חומר לעצור את אותו אדם. ככלל לא. שהיו יוצאים מן הכלל, בוודאי, שיהיו, בוודאי, אבל ככלל זה לא קורה. אני חושב שבילאל וואקד סיים 14 שנות מאסר בפועל, וביום שהוא צריך להשתחרר, נתנו מעצר. נכון, נכון, אז אמרת, זה קורה, ודאי. עוד מעצר. ודאי שזה קורה. יש לי שאלה, שתי שאלות בעצם, אחת לאמיר פוקס, שאלה אינפורמטיבית לגבי הסיטואציה של מצב החירום שבו אנחנו נמצאים. דיברת על כך שזה בעצם בתוקף מאז 48. כן. אם אתה יכול קצת להרחיב ולהבהיר מה זה אומר, כן. ומה הם החוקים שנחקקו, ואחד מהם אמור להיחקק, אמרת עבר בקריאה ראשונה. זאת שאלה אינפורמטיבית. שאלה קצת יותר רחבה שמשתמעת מהדברים שהעליתם, ואני רוצה להרחיב את זה לכיוון אחר. השאלה של האם אתם חושבים, זאת שאלה, מי שירצה יענה עליה, האם אתם חושבים שבכלל בגץ היה צריך או צריך לדון במה שקורה בשטחים? טוב, אז אני אענה קודם על השאלה. טכנית, חוקית, אנחנו נמצאים במצב חירום מאז שהוקמה המדינה, הוא מעולם לא בוטל. ויש חוקים שהתוקף שלהם תלוי בקיומו של מצב חירום, כמו למשל החוק של מעצר מנהלי, שחוקק ב-79, ולפניו היו תקנות שמהם גם כן היה מעצר מנהלי. כן, תקנות שעת חירום שהיו קיימות ובוטלו, למשל, העניין שמעצר מנהלי בוטל, חלק מהתקנות עדיין בתוקף, למשל התקנה של הריסת בתים. אז זאת אומרת, אנחנו עדיין נמצאים במצב חירום, ויש חוקים שהם תיאורטית תלויים במצב חירום. דווקא מה שעומד לעבור בכנסת, הולך הפוך. אומר שהמצב המנהלי כבר לא יהיה תלוי במצב חירום. יש כאלה שיגידו שזה אולי זה הגיוני לפחות מהכיוון של הסרת המסכה הפיקטיבית, שכאילו אנחנו באיזשהו מצב חירום, אלא בעצם אנחנו השלמנו עם זה שאנחנו צריכים את מעצר המנהלי גם במצב של קבע, שיש בזה איזושהי כנות לפחות. אני חושב שלא, אני חושב שיש בזה נורמליזציה של המצב של מעצר מנהלי, ודווקא אפילו אם לא מבטלים את מצב חירום, לפחות מכירים בזה שאולי יום אחד לא יהיה פה מצב חירום, ואז כבר התוקף של החוק של מעצר מנהלי יפסיק. אגב, יש דבר אחד חיובי בזה שיחוקקו את המעצר מנהלי מחדש, למעט זה שכמובן אולי יצליחו לרקח אותו קצת בכנסת, יש דבר חיובי בעצם זה שזה יהיה חוק חדש, שחוקק אחרי חוק יסוד כבוד אדם וחירותו, והוא יהיה פתוח כולו לביקורת בבגץ, מה שהיום חוק המעצרים המנהליים של 79 לא פתוח. השאלה עד כמה בגץ יעיז לבטל אותו היא כמובן שאלה קשה, במיוחד עם הרוחות של היום בבית המשפט העליון, אבל לפחות זה יהיה חוק חדש שאפשר יהיה לערער על עצם החוקתיות שלו. עורך דין צמר, אולי לתשובה לשאלה לגבי בגץ. גם זאת קושייה עתיקת יומין, שנדמה לי עוד לא נאמרה במילה האחרונה. אנחנו, כל העם הזה, כל השבט הזה של עורכי הדין שנוגעים בכיבוש, כן פונים לבגץ, כי אנחנו חושבים על כמה אלמנטים, לא תמיד שנזכה. ראשית, בתור גורם מעכב. שנית, וזה נורא חשוב בעיניי, זה חשוב לי מאוד מאוד, אני לא יודעת אם לכל האחרים גם, אבל אני רוצה שיהיה בספר כתוב שההיסטוריונים יוכלו גם לעיין בו ולראות מדוע איחוד משפחות אי אפשרי, מדוע הורסים את הבתים, מדוע יש אפליה, שכל אחד יוכל לבוא ולקרוא את הדברים הללו כתובים עלי ספר בסגנון מאוד מאוד נמלץ ויפה. כי זה בנקו קורה, ובנקו ישנו, אז לפחות שיהיה לזה תיעוד, והתיעוד הגבוה והנעלה ביותר. אבל יש ויכוחים פנימיים די רבים. האם זה בכלל לזרוע את האשליה הזאת? האם זה נכון שדווקא ארגוני זכויות אדם ישקיעו כל כך הרבה מאמץ וימים על גבי ימים וכוחות ומוחות על מנת להגיע ולעתור בפני ערכאה שבסופו של דבר בסוף אולי זורקת אותנו לכלבים וקובעת פה נורמות אחרות? שאלה טובה, שאלה גם טובה שהייתה עלתה בשעתו כשהאגודה לזכויות האזרח עתרה לקיים לבית משפט צבאי ערכאת ערעור. אני הייתי ממש נגד זה, כי אמרתי, חס וחלילה, פה לפחות אפשר להגיד שאין ערעור, תראו איזה חוסר צדק,
ואז אפשר לשנות את זה בלי ערעור, וערעור הייתה הרגשה והיא התאמתה באמת, הוא רק ערעור במשפט צבאי, רק יעלה את הרמת האנישה לרף קבוע וכביכול חוקי. זה אותן שאלות ואותם קונפליקטים. את אומרת שהוויכוח הזה לא תם, כי לפעמים למשל במקרה לא של עמונה כאילו בג"ץ נתן סוג של פתרון, אבל ברמה הכללית הוא לא פתר את הבעיה של הכיבוש. נכון, לא אמור לפתור את הבעיה של הכיבוש. בית המשפט העליון לא אמור לפתור אותה. זה לא המקום שלו. אוקיי, עוד שאלות? אני גם רוצה רק להוסיף, אולי לאו דווקא מתחום של, שאנחנו, מהתחום הישר שאנחנו מדברים עליו, אבל אני מרבית העבודה שלי היא בבגץ, אני כמעט כל העתירות שלי מוגשות לבגץ, וכאילו זה מבחינתי אישית כסוסן זה the way of resisting, זה ככה אני מסתכלת על זה, ולכן זה גם מעמיד בהרבה שאלות או הרבה פעמים את השאלה האם לפנות או לא לפנות. זה באמת תלוי בנושא, ולפעמים יש הרבה דילמות מאוד מאוד קשות שעומדים בפנינו אנחנו עורכי הדין, לא רק בתחומים כמו שאמרתי קודם, בתחומים שנוגעים למעצרים מנהליים, לכיבוש, אלא גם לתחומים שנוגעים לאזרחים הערבים. דוגמה אחת אני אתן, חוק הנכבה. על חוק הנכבה הייתה לנו דילמה מאוד קשה עם ללכת ולבקש סעד כלשהו שנוגע, חוק הנכבה למי שלא יודע, זה גוף שמקבל תמיכה, תמיכה תקציבית מהמדינה, אינו יכול לקיים אירוע שיש בו ציון של אבל, ציון יום הקמת המדינה כאבל, או שהוא שולל את קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, אין לי מושג מה זה, כאילו מה המשמעות הפרקטית. אבל כששאלנו, כשבית משפט שאל את המדינה מה זה יום אבל, כאילו מה זה לציין, מה זה אירוע שמציין את הקמת המדינה כיום אבל, אז הם אמרו כאילו מריטת שערות, קריעת בגדים, כאילו הם בטח נזכרו באיזה סרט מצרי ככה של... אבל לא, ברצינות, הדילמה שלנו הייתה כאילו האם אנחנו נערב את בגץ בנרטיב קולקטיבי, היסטורי, ייחודי לנו, האם נכניס אותו לזה, במיוחד כאשר אנחנו ידענו, כן, כאשר אנחנו ידענו שאנחנו נפסיד, אנחנו לא רוצים את האישור של בגץ שהוא כאילו פוסק לפי חוקים, חוקי יסוד שהם ברוח עקרונות המדינה כמדינה יהודית ודמוקרטית, אז ברור לנו מה היה הלך הרוח. אבל הייתה לנו ההזדמנות הראשונה בחיים בגלל הפנייה לבגץ לתיעוד, כמו שאמרה לאה, התיעוד, הדוקיומנטיישן, הוא נושא מאוד מאוד חשוב, אני חושבת אולי לא להיום, אולי לא לאתמול, אולי לעוד 50 שנה, כי בכל תהליך של transitional justice, שאולי יהיה או לא יהיה, אין לי מושג, אבל המרכיב של הדוקיומנטיישן חשוב, והפעם הראשונה הייתה שבית המשפט מאזכר את המילה נכבה, זה היה בפסק הדין שבא ואומר, העותרים טענו שנכבה היא ככה, העותרים טענו 1, 2, 3, כאילו פירטו מה קרה בנכבה, ופירטו את הנרטיב ההיסטורי, ומה זה אומר ומה זה לא אומר, ומבחינתנו, כאילו, וכם קיבלנו חיזוק, ואישוש לטיעון, יש לנו פסק דין שבא ונותן הכרה, מין acknowledgement למה שאנחנו טענו בבית המשפט ומהו הנרטיב שלנו. בסופו של דבר נדחינו, כן, אבל... לא לגופו של עניין, אלא בדיוק. כי החוק לא היה עדיין בשל, נכון. כדי לפסוק לכן, בו. לכן בית המשפט זה... לא הכשיר אותו, הוא לא, פשוט אמר אני לא, לא פוסל כן. אותו עד ש... קודם שמישהו יפעיל אותו, כן. כי הוא עוד לא הפעילו אותו. זה בדיוק, כי הוא לא בשל, דוקטרינת הבשלות לא היה מקרה ספציפי שלגופו של עניין יבוא יפסוק. אז הדילמות האלה קיימות לא רק בדברים שהם נוגעים לכיבוש, אלא בדברים שבשפה, למשל מעמד השפה הערבית, השימוש בשירות הצבאי כן או לא כדי להצדיק הדרה מקבלת זכויות לאזרחים, יש מלא שאלות שביום יום אנחנו נתקלים בהם וזה לא קל, כי עומד בפנינו חוק, עומד בפנינו חוקי יסוד שהם מבוססים על הגדרת המדינה כמדינה יהודית ודמוקרטית, שברור מאליו מבחינתנו שזה לא כאילו אנחנו כאילו להיות נאיבים שנבוא ונטען על פי משפט זכויות האדם הבינלאומי הניטרלי, אנחנו טוב. כבר לא שם, בוא נגיד. תודה. עוד שאלה? כן, בבקשה. אוקיי, כמו שנאמר בפאנל, אז אני גם מאוד מאמין בין שצריך לאזן בין הזכות לביטחון לבין זכויות אדם של אנשים חפים מפשע. אז מכאן נובעות שתי שאלות.
אחד, האם יש למישהו מכם הערכה של כמה, איזה אחוז מהצירים המנהליים הם באמת חפים מפשע ואיזה אחוז הוא לא חף מפשע? ושתיים, נאמר מקודם על ידי לבני שכל הראיות וכל החומר של התיק מובא בפניו. אז האם לפי דעתכם זה לא מספיק שהשופט יראה את כל החומר וישתכנע בעצמו לגבי החפות של הציר המנהלי? אולי נתחיל מהשאלה השנייה. לא, בעיניי זה לא מספיק. בעיניי זה לא מספיק שהשופט ישתכנע. כי השופט, לפחות, אני רק מדבר על המערכת הצבאית, השופט יושב עם מדים של צהל, עם דרגה של קצין, מעליו מתנופף דגל ישראל, ובעיניי זה לא מספיק, כי העצור, כיוון שהוא לא שמע במה מדובר, בעיניו אני פסול, כמו שפסול איש השבק, כמו שפסול כל אדם שמנסה לגרום לידי כך שהוא יהיה עציר. אז זה שאני השתכנעתי זה נהדר למצפון שלי, וזה נהדר למצפון הכללי של החברים שלי שאני מספר להם את זה, אבל זה בוודאי לא מספיק בשביל העציר. העציר צריך לדעתי לראות את זה גם, לא שאם הוא יראה את זה הוא ישתכנע שהתובע או איש השב"כ צודק, אבל לפחות שידע במה מדובר, שידע כמה אנחנו או מטומטמים או חכמים שאנחנו יודעים את הכל. אבל בעיניי זה לא מספיק שרק השופט ידע, למרות שהוא יודע את הכל ורואה את הכל ומחליט על סמך החומר הזה. Justice should not only be done, it should be seen to be done. Okay. וזה לא נעשה. ועל החלק הראשון של השאלה. נכון, תראה, איש לא יכול לדעת כמה מהאנשים יושבים במעצר מנהלי שלא לצורך. אני בכוונה לא משתמש במונח שאתה אומר חף מפשע, כי לפחות בתיאוריה אף אחד לא טוען שהם בכלל פשעו, כי אין כתב אישום וזה לא, אין טענה שחלקם חפים מפשע או חלקם לא, אלא הטענה שהם מסוכנים. האם הם מסוכנים או לא מסוכנים, זה כל השאלה, לא אם הם פשעו או לא פשעו. בכל אופן אבל, אין ספק שבמעצר מנהלי הסכנה שאנשים שלא מסוכנים יושבים במעצר יותר גדולה, בגלל שאין הליך הוגן. לכאורה אפשר לקחת את מה שאתה אומר ולהכיל את זה אל משפט פלילי בכלל. אם השופט רואה את כל הראיות של התביעה, למה צריך בכלל לנהל את כל ההליך וגילוי של כל הראיות להגנה, ואת כל העניין של חקירה נגדית, ואת כל העניין של עדים נגדיים, ואפשרות להביא אליבי והכל? כי לכאורה אם השופט, נגיד שזה שופט שאנחנו סומכים עליו ב-100%, אז בוא ניתן לו את כל הראיות שיחליט. ואגב, זה רעיון שהרבה אנשים מתחילים להתאהב בו. כי למה בעצם אנחנו, כי גם בתחום הפלילי יש מקורות שנשרפים, וגם בתחום הפלילי יש הרבה ראיות שעדיף לא להראות להגנה. ויש הרבה שאומרים, בוא נלך גם במקרים מאוד חמורים, ארגוני פשיעה, וזה גם כן על מעצר מנהלי. המדינה תמיד יהיה לה יותר נוח תיק שבה שרק השופט רואה את הראיות, גם ועזוב, וגם זה לא שופט שהוא את חייל וכולי, גם שופט תמיד הרבה יותר נוח להביא ראיות כשאין צד שני שבא וחוקר ובא ומראה, והנאשם עצמו שיוכל להגיד, אבל זה הבן אדם הזה בכלל לא הייתי, הייתי במקום אחר. הוא לא יכול, הוא לא יכול. אני לא יודע להגיד לך כמה אנשים מסוכנים, אני בטוח שחלק גדול מאוד מהמעצרים, מהעצורים המנהלים, הם אכן אנשי טרור ואכן יש מהם סכנה. כמה מהם לא, אי אפשר לדעת, וכשלוקחים הליך שהוא לא הליך הוגן, הסכנה יותר גדולה, ובוודאות יקרו טעויות ומקרים שהם לא באמת מסוכנים. אוקיי, עוד... רציתי רק... אני יושבת בינינו עורך הדין תמר פלג שיצגה מאות אלפים של עצורים מנהליים במשך הרבה מאוד שנים, ורציתי שאולי במקום לשאול שאלה היא תגיד אמירה. אני רוצה לעשות מה שעשיתי בהרצאה בפני שופטים בשנים האחרונות לעבודתי. למרבה הפלא הוזמנתי לדבר על מעצר מנהלי בפני שופטים צבאיים. כמו אז גם עכשיו אני אומר שאם לפרק את החבילה הנוראה הזאת למרכיביה, האשם הגדול לפחות משנת 2000
הוא השופט. הם שמעו את זה והם לא הכחישו. מאז שנת 2000 השב"כ איננו מופיע. למה? כי הוא לא רוצה. השופט לא מקבל את תיק השב"כ. השופט איננו מבקש את תיק השב"כ. השופט איננו יודע מה כתוב שם, למעט תמצית קצרצרה שמוסר לו בכתב התובע, שבדרך נס ממלא תפקיד של איש השב"כ, שבעצם הוא העד. זה מצב קפקאי לגמרי. אילו השופטים רצו באמת לשפוט במעצר מנהלי, הם היו צריכים לקרוא את התיק. הם אינם רוצים, הם יכולים. היה אפילו בג"ץ של אנדרי רוזנטל שיאפשר, שיחייב את השב"כ להביא את התיק. בג"ץ קבע, השופט אם ירצה יבקש ויש לו הסמכות. אגב, לשופט במעצרים המנהליים ישנן סמכויות ללא גבול, הן לא כתובות. כתוב משפט אחד, אתה כל יכול. לכן אם כבר אני רוצה כאן קצת ליישר את הרושם שהשופטים קיימים, הם לא קיימים במעצר המנהלי. אין הליך, ההליך הוא דמיוני, לא מהטעמים הידועים אלא מטעמי התנהלות של השופטים שמורידים את הכובע בפני השב"כ, וכך מתנהל הדבר. ותודה. טוב, תודה לך. טוב, אני מודה לכם, מודה כמובן עורך דין לבני, עורך דין זהר, דוקטור פוקס ועורך דין צמל, תודה לכם על ההקשבה, היה מעניין, מרתק. וכן, בבקשה. כן, רוע הכרחי. רוע הכרחי זה ביטוי שמלמל שופט בית משפט עליון עלום שם. אני לא יודעת אם הוא מלמל כי קראתי את זה, אבל אני קיוויתי שהוא מלמל בשבילו ובשבילנו, שהוא נע קצת בחוסר נוחות בכיסאו. ואני לא יכולתי שלא להיזכר גם בדברים שתמר, קראתי איזשהו רעיון איתך ותתקני אותי אם אני זוכרת נכון, תמר, שאמרת שאת לא זוכרת עציר מנהלי שאת ייצגת שלא קיווה לקבל איזשהו מענה של צדק בבואו בפני בית המשפט. אני לא, זה היה לפני הרבה שנים שקראתי את זה, אני לא יודעת אם המשפט הזה מחזיק מים היום, ואם כן אז חובת ההוכחה על מערכת המשפטית, עם חפצי חיים דמוקרטיים אנחנו. אבל זהו, הרבה דברים חשובים נאמרו פה וזה זמן לתודות. אז תודה לתיאטרון שריה על האירוח. כן. לטלוויזיה החברתית שמתעדת את האירוע מההתחלה ועד סופו. לאיילת שמתמללת פה את כל מה שנאמר, ונאמרו פה דברים חשובים ונכוחים. ותענוג גדול להודות לכל הצוות של אמנסטי, ואני רוצה להגיד אותם אחד אחד. לנדב, לנועם ולוולדי, בני השירות שלנו, שהם אמיצים שבחרו דור צעיר של אנשים שמתעקשים לשאת את המשואה של זכויות אדם בישראל. כל הכבוד. כן, למריאם וגיל, צמד הדוברים שלנו, ולאה אמרה קודם שהתקשורת חשובה, ואכן מתעקשים ומתדפקים על דלתות התקשורת להביא את הנושא של מעצר מנהלי, ולומר שהשופטי הרעב הם רק הקצה של הקרחון הגדול של יותר מ-700 אנשים שנמצאים במעצר ללא משפט, במעצר מנהלי נכון לימים אלה. למי עוד? לאנשים חשובים מאוד, לטל ולבן ולשלי, האנשים ממחלקת גיוס חברים שלנו. אנחנו, קהל יקר, אמנסטי,
נשען על, על, על חברים עקביים שתורמים לנו ומאפשרים לנו לעשות את הפעילות שלנו, ואנשים האלה נמצאים יום יום ומתמודדים עם דעת קהל ורוח ציבורית בוודאי ובוודאי לא סימפטית. אז תודה לסיוון שניצחה, איפה את סיוון, על כל ההפקה הזאת ביד רמה ובטוחה. ולכם קהל יקר וחברים, שאתם מאפשרים לנו להמשיך ולהתעקש לדבר על זכויות אדם בישראל, תודה רבה, תודה שהייתם איתנו.